אני דיברתי בשיעור לפני שבועיים על גרף של ריי. אני רוצה להמשיך לדבר בנושא הזה. קודם כל, צריך לדעת, לא כל דבר מוגדר גרף של ריי. כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת, אבל למשל, לדוגמה אני אתן. אם יש עצמות, אוכלים דגים, ולדגים יש עצמות קטנים. יש טיפה עצמות על השולחן, בדרך כלל רוב בני אדם זה לא מגעיל אותם כשזה נמצא על השולחן. זה לא בגדר גרף של ריי. יש היתר טלטול בעצמות בדרך כלל אם הם ראויים לבעלי חיים, או כשמפנים ביחד את השולחן, מנערים את הכל, יש כל מיני דרכים איך לפנות שולחן, אבל להוציא עצמות או קליפות, אוכלים גרעינים. אוכלים גרעינים, בוטנים, אוכלים, ויש קליפות על השולחן. הקליפות האלו הן לא מאוסות. הן לא מאוסות. או כשאוכלים פירות ומוציאים את הגרעין, מוציאים אותו ביד, אם מצטבר ערימה שלמה, אז זה יכול להיות שזה מאוס. אבל אם יש כמה גרעינים בודדים על השולחן, זה לא מאוס בעיני בני אדם, אז את ההיתר של גרף של ריי אין כאן. אני כבר הסברתי בשיעור הקודם, שגרף של ריי יש בו כולה גדולה, אבל יש בו גם חומרה גדולה. מהצד האחד, הכולה שלו היא, כשהוא נמצא לפניך, הוא נמצא לפניך, וזה מאוס בעיני בני אדם, אז פה, למרות שהוא מוקצה מחמת גופו, זאת אומרת, מצד עצמו הוא המוקצה הגרוע ביותר, אבל משום כבוד הבריות, התירו חכמים. זה מצד אחד, אבל מהצד השני, אם הוא לא מונח לפניך, הוא לא נמצא במקום שיושבים בו בני אדם, אז בדיוק להפך, זה נהיה המוקצה החמור ביותר, ולכן לא יהיה לו שום היתר לטלטולו. עכשיו, אז כמו שאמרתי, צריך שיהיה דבר מאוס. עכשיו, מאוס זה לאו דווקא מאכלים מאוסים, זה יכול להיות גם דברים אחרים. הגמרא אומרת על עכבר, מת, עכבר מת שנמצא במקום שיושבים שם בני אדם. מי יכול לשבת לאכול כשיש שם עכבר מת? ובמציאות אנחנו יודעים, ג'וק. גם ג'וק. אנשים לא יכולים לסבול את זה. או כל שרץ מת שיש כל דבר כזה, במקום שאנשים אוכלים, זה בלתי אפשרי לאכול. זה מגעיל את האנשים. אז צריך לדעת גם כן, יש אנשים להיגעל, כל אחד מתנהג אחרת. כמו שגבר לא יפחד מאכבר, ואישה מפחדת מאכבר, גם לגבי להימאס, שאתה מרגיש תחושת מיאוס, יש כאלו שלא מרגישים תחושת מיאוס, יש כאלו שכן. עכשיו, בדברים כאלו, מספיק, נגיד יש 10 יושבים ליד השולחן, ואחד מהם אומר, אוי, קשה לי, אז כבר זה מותר. לא רק לו, לאותו אחד שקשה לו, מותר להוציא את זה. אלא גם לכל אחד מהיושבים שם, זה כבר נקרא גרף של ריי. מספיק שבעיני אחד מהם זה היה מאוס, אז זה כבר נחשב מותר, גם לאיש אחר מותר לגשת ולהוציא את זה, כי זה הופך במציאות. הדבר הזה הוא, גרף של ריי, ואז יש את ההיתר של כבוד הבריות. אז כמו שאמרתי, עכשיו ההיתר הזה הוא לא דווקא כשזה בתוך כלי. הרי מה זה גרף של ריי? גרף של ריי, המילים גרף של ריי, זה כלי שהילדים הקטנים עושים בו צרכים, או שבזמנם שלא היה להם שירותים, היו משתמשים באיזה כלי לעשות בו צרכים. אז זה נקרא גרף של ריי. ועווית של מי רגליים, זה גם כן כלי כזה שהיו עושים בו שתן. אז כלים כאלו הם מאוסים, גם הכלי מאוס, אבל זה תלוי ממה הוא עשוי הכלי. אם הוא עשוי מחרס או מעץ, אז הוא מאוס ודאי. אבל אם הוא עשוי מזכוכית או מברזל, מאלומיניום, ממתך, כל סוגי המתכות, אז אם הוא רחוץ ונקי, הוא לא נקרא מאוס, הוא נקי ממש לגמרי, אז אין שום בעיה לאנשים לשבת בחברתו. מותר לפי ההלכה לקרוא קריאת שמע כנגדו. בהלכות קריאת שמע, הגמרא אומרת, שכמו שאסור לקרוא קריאת שמע לפני צועה, אז כך, או מרגליים, כך אסור גם ליד גרף של ריי ועווית של מרגליים. אבל בפירוש זה מותנה
כך נפסק להלכה בשולחן אור סימן פי זין, זה מותנה בזה שזה של חרס או של עץ, אלו כלים שהם סופגים, ואז הם נהיים מאוסים מאוד. הרי דין מוקצה מחמת מיאוס, שדיברנו עליו בשיעורים קודמים, זה הדוגמה שיש בגמרא, זה נר של חרס שהדליקו בו, שמו שמן בתוכו והדליקו נר, אחרי שנכבה הנר, זה מאוס, אף אחד לא ישתה בקוס, בקוס כזאת של חרס. אפילו שהיה בזה רק שמן, זה נהיה מאוס. אז כל שכן, כשיש בו, שמים בו דברים מאוסים לגמרי מלכתחילה, אז הוא נהיה מאוס. וזה אפילו שהוא רחוץ ונקי, אז אסור לקרוא קריאת שמע כנגדו. ואז ממילא, גם כן, הוא יהיה מוקצה, אבל במקום מאוס יהיה מותר להוציא אותו. יתירו חכמים משום כבוד הבריות. אבל אם זה כלי שהוא מזכוכית או ממתכת, ויש מחלוקת בין פוסקי הדור, כמעט כולם סוברים שגם פלסטיק הוא כמו מתכת, הוא כמו זכוכית. פלסטיק שטוף ונקי הוא לא כמו חרס, הוא לא מאוס. הוא לא מאוס. אז גם פלסטיק, אם הוא רחוץ ונקי, מותר לקרוא קריאת שמע כנגדו. ממילא אנחנו מבינים מכל זה, שכל הסוגים האלו שהם לא חרס ולא עץ, אז אם אין בתוכם לכלוך, אז אין להם דין של גרף של רעי ועבית של מרגליים. אבל מה? מצד שני יש בהם כולה אחרת. זה כלי. זה כלי. ויש בזה, בכלים, אם אתה רוצה להשתמש במקומו או להשתמש בו, צורך גופו וצורך מקומו, מותר בכלים, כלי שמלאכתו לאיסור. החזון איש כותב שהכלים האלו הם כלי שמלאכתו להיתר. מותר להשתמש בהם בשבת. יש בזה הרבה היגיון במה שאומר החזון איש, שזה כלי שמלאכתו להיתר. ואז ממילא לפי זה יהיה מותר לטלטל אותם בשבת. תכף אתם תראו שזה נפקמינה מאוד מצויה בימינו לפח אשפה. כמעט כל סוגי הפחי אשפה שיש בימינו, זה נפקמינה, זה נותן לנו כולה גדולה לגבי פחי אשפה. אבל אני קודם כל רוצה לסיים את הנקודה של מה נקרא מאוס. מאוס נקרא כל דבר שאנשים נמאסים ממנו. לא שיש להם צער. למשל, תארו לכם, אם יש על השולחן סיר שהיה בו חמין, רוקנו אותו, והסיר נמצא על השולחן, ואחרי שזה מתקרר כבר, הסיר המלוכלך, זה מאוס בעיני אנשים. ככה הגמרא אומרת, שקדרות שאכלו בהם זה מאוס בעיני אנשים. הגמרא אומרת ככה גם על יין נסך, שירי כוסות. הגמרא אומרת, בזמנם היה איסור, היום זה השתנה. כך נפסק בסימן שין חפה בשולחן ערוס, סעיף א'. היה אסור להזמין בזמנם גוי לאכול איתך. למה? כי יש חשש, חששו חכמים, שתיתן לו לשתות יין, ומותר לו לשתות יין נסך. ואז השיירי כוסות האלו הם מוקצה, הם גרף של רעי. מבחינתך עבודה זרה זה יותר גרוע מכל דבר, זה שקץ תשקצנו, מבחינתך זה שקץ. אז עכשיו יהיה מותר לפנות את זה כדי שזה משום כבוד הבריות, שיש לך יין נסך על השולחן, זה שקץ תשקצנו. אבל אומרת הגמרא, למה לא להזמין אותו? כי אתה אין עושים גרף של רעי לכתחילה. אתה עושה את זה בכוונה כדי שיהיה מותר לך אחר כך לפנות, אז אל תזמין אותו. כך אומרת הגמרא. אז ובכן, אנחנו רואים שזה צריך להיות מאוס. חמץ למשל, אני דיברתי על זה כבר בפעם הקודמת, חמץ חכמים לא יתירו לטלטל אותו, אפילו אם אתה אומר אני נגעל מזה וזה, לא, זה כאן, אתה נגעל מזה מבחינה רוחנית. זה לא. ביין נסך, אז זה עבודה זרה, אז זה נחשב כמו מאוס גשמית. כך כותב השיטה המקובצת. בגלל שכתוב שקץ תשקצנו. אז זה יותר גרוע. מה שאין כן חמץ, ראיה שלא יתירו לטלטל חמץ. אז על כוחנו לחלק, כמו שאמרתי. עכשיו, לפי זה יוצא, שאם יש דבר, יש על השולחן איזה משהו שגורם לי צער. זה מעצבן אותי. אני יודע, תארו לכם, בטעות, היה על השולחן איזה פלאפון, ופתאום באמצע האוכל הטלפון התחיל לנגן ולשיר.
אז אני יכול להגיד שזה צער נורא, מה שבת קודש, ריבונו של עולם, פלאפון מנגן, ועוד מנגינות לפעמים לא כל כך טובות. אז מה, אני סובל מזה, אני צער, יש לי צער. זה לא גרף של ריי. גרף של ריי צריך שיהיה מאוס. אם זה לא מאוס, הצער, הגוף, זה לא הדבר הגורם. זה לא דבר. עכשיו, הצער של מאוס, זה לא רק מאוס מבחינת הדבר עצמו, אלא גם מבחינת ריח. כל דבר שיוצא ממנו ריח רע, שהריח מאוס בעיני אנשים, מותר לפנות אותו. למשל, יש לי אשפה בתוך המטבח, בתוך השירותים, וזה מדיף ריח רע, ואני רוצה להוציא את זה משם, כי זה קשה לי. אז אם זה מאוס, מותר. כך כותב הגאון רבי חיים פלאצ'י, שגם ריח רע, שאתה יושב בבית, ויש לך בחצר לכלוך, והוא עושה ריח רע לתוך הבית, הוא אומר, מותר להרחיק את זה. בעצם הדבר שיש ריח רע, אז יש לזה דין גרף של ריי, ויהיה מותר לפנות את זה. אבל דברים שזה סתם אי נעימות, למשל, גמרו לאכול. לא, לא, אולי ניתן דוגמה שדבר מצוי. יש לך על השולחן צלחות לא נקיות, שזה לא מאוס, אבל זה לא מכובד. לא מכובד. יש לך אורחים בבית, ואתה מרגיש לא נעים מהאורחים. או למשל, אני אתן לכם דוגמה אחרת, בא עכביש לבית, ניגש לאיזה מקום ועשה קורי עכביש. יבואו האורחים, וואי, הוא בבית שלי קורי עכביש. אם העכביש נמצא, אז זה צדה בשבת, זה בכל הפחות מדי רבנן, אסור. אסור לצוד את העכביש. אבל אין, עכביש עשה קורים והלך. עכשיו, אני רוצה, לא נעים שהאורחים יראו מה הבית שלי כזה מוזנח. אני לא יודע לנקות את הבית, ככה בושה וחרפה. אני רוצה לנקות את זה, הקורי העכביש הם מוקצה. הם מוקצה, והם לא נקראים גרף של רעי. אז ממילא יהיה אסור לפנות את זה. עכשיו, מה יהיה הדין? מים אחרונים. זו שאלה מעניינת, שימו לב. כמעט לא ראיתי מי... יש כמה פוסקים בודדים שראיתי שמדברים בנושא הזה. מים אחרונים, נטלים ידיים על השולחן, מים אחרונים. עכשיו, הם נמצאים על השולחן. האם זה נקרא גרף של ריי? מותר להוציא את זה מהשולחן? אז בואו נשב ונחשוב ביחד. האם מותר לי לברך ברכת המזון כשיש מים אחרונים על השולחן? מותר בהחלט. אין שום בעיה. עכשיו, המים האלו הם לא, הם לא מאוסים. האמת נאמר, הם לא מאוסים. אם אתה רוצה להגיד שזה מאוס, אם היה אסור לקרוא, אסור לברך ברכת המזון, אז זה נקרא גרף של ריי. זה דומה, כי כל דבר שאסור לקרוא קריאת שמע כנגדו, זה גרף של ריי. פה מותר לקרוא קריאת שמע כנגדו, מותר לברך ברכת המזון. אין שום חיוב שתדעו לכם. אין שום חיוב להוציא את המים האחרונים מעל השולחן לפני ברכת המזון. עכשיו, אם זה באמצע השבוע, אז למה לא תוציא את זה? אבל מה יהיה בשבת? אז אם אין חיוב, לכאורה המים האחרונים הם מוקצה. עכשיו, התשובה היא, נכון שזה לא גרף של ריי, אבל יהיה מותר לפנות אותם מהשולחן מסיבה אחרת. אם יבוא חתול, ואתה רוצה לשתות, לתת לו לשתות את המים האחרונים, מותר? כן? אין שום בעיה. המים האחרונים הללו, לא שורה עליהם רוח רעה. זה לא רוח רעה. אז ממילא, המים האחרונים הם מותרים. אתה רוצה לקחת את זה, לשטוף, יש איזה לכלוך על הרצפה, אתה רוצה לשפוך את זה, לשטוף. מותר להשתמש בהם, הם מותרים לשימוש. אתה רוצה לשטוף את השירותים בזה, אתה יכול לשטוף בזה את השירותים. אז מכיוון שיש להם שימוש, והם ראויים לבהמות, אתה רוצה לתת את זה, יש לך פרה. תרנגולים, אתה רוצה לתת להם לשתות מים אחרונים, למה לא? מים אחרונים, אתה חסכן, קמצן, לא רוצה לבזבז, חבל על כל טיפה, רוצה לקחת לטול מים אחרונים ככה כמה טיפות, וזה, אתה נותן את זה לתרנגולים. למה לא? מותר. אז מכיוון שהם ראויים לשימוש, זו הסיבה היחידה שאני יכול לומר, שזה לא מוקצה בכלל מים אחרונים.
כן? עכשיו נלך יותר מזה. מים, מים של נטילת ידיים שחרית. כאן לכאורה הסיפור הוא אחר. אנחנו ברוך השם שיש לנו היום כיורים, אנחנו נוטלים ידיים בכיור. אבל יש אנשים צדיקים וחסידים ברוך השם שמקפידים ליטול ידיים ליד המיטה. זה מידת חסידות. יש כמה תשובות בעניינים האלו ביביע עומר, שבימינו רוח רעה נחלשה, הוא טוען. דבר ראשון, דבר שני, הבתים שלנו מרוצפים. דבר שלישי, בחלק גדול מהפעמים אנחנו הולכים לישון אחרי חצות. יש כמה וכמה, וגם כל הבית הוא כמו 400, וגם אנחנו יושנים עם בגדים. יש כמה וכמה סיבות לומר שנטילת ידיים ליד המיטה היא לא חיונית. אבל בא יהודי ונטל ידיים ליד המיטה. עכשיו מה, הוא ישאיר את זה שם כל השבת? זה גרף של ראי, לא. גם אם תגיד שיש על זה רוח רעה, כותב המשנה ברורה בפירוש, בסימן שין למתחת, בביאור הלכה, תסתכלו שם, הוא כותב שרוח רעה זה עניין סגולי, זה לא עניין גשמי, וזה לא נקרא גרף של ראי. בפירוש כך כותב המשנה ברורה, שזה לא נקרא גרף של ראי. אולי אני אקרא לכם את לשונו, זה מאוד מעניין, דברי המשנה ברורה בזה. סוף סימן שין למתחת. כן. שימו לב, רק שנייה, תראו. והנה, מה שאנו נוהגים ליטול בבוקר מהנטילה תוך כלי, אף שהם בוודאי אינם ראויים לרחיצה ולא לשתיית בהמה, מנטילת ידיים שחרית, אסור, כתוב בפירוש בשולחן ערוך סימן ד', שאסור להשתמש בהם, זה אסור בהנאה. אסור לתת אותם לבהמה. הם אסורים לגמרי. אז ממילא אין להם שום שימוש. מה הדין? דבר שאין לו שום שימוש, הוא נקרא מוקצה מחמת גופו. כן? אז לכאורה זה מוקצה מחמת גופו. אז הוא אומר המשנה ברורה, אמנם רואים לא לרחיצה ולא לשתיית בהמה. וכן מים אחרונים. הנה, ועוד נראה לי, הוא ממשיך, דזה לא מקרה אינו ראוי. למה? דאין עליהם שום איסור, אלא מפני שרוח רעה שורה עליהם. ולא מקרה אינו ראוי, רק אם מעורב בטיט. מים שמעורב בטיט שירד מהגג, שזה מאוס. אבל מים זה לא מאוס. אז אם ככה, היתר של גרף של רעי, אין. היתר שזה ראוי, אין. כי אסור להשתמש בהם. אז אם ככה, לכאורה, אדם שנטל ידיים ליד המיטה, אז מה נגיד לו? ישאל, מותר לי לפנות את זה? לכאורה אין שום דרך. אבל באמת, אם נחשוב טוב, מותר. באמת ראיתי באיזה ספר שמביא כך בשם הרב אלישיב, שאומר שמים של נטילת ידיים שחרית, מותר לשטוף בהם את השירותים. ממילא הם כן יש להם שימוש. ואז ממילא הוא אומר, בגלל זה זה לא מוקצה. ככה באמת, זה הפתרון שיש לנו. לא מדין גרף של רעי, אלא מדין אחר, מדין שזה ראוי לשימוש. אם אדם ירצה לקחת היום מים של נטילת ידיים שחרית, ויש שם איזה בהמה שהוא רוצה לתת לו לשתות את זה, אם זה בהמה שלו, אני לא ממליץ לו, אבל אם זה בהמה של גוי נגיד, או ככה איזה, אני יודע, מעיקר הדין אין בזה בעיה. למה? כי אם אנחנו נוקטים שהרוח רעה נחלשה, אז ממילא זה כן מותר, זה לא אסור בהנאה. ואם זה לא אסור בהנאה, תקנתו כלכלתו. או יותר נכון, כלכלתו תקנתו, איך שתרצו תגדירו את זה. ולכן גם מים של נטילת ידיים שחרית מותרים בטלטול. היה לי לפני כמה זמן בבית, בשבת, איזה אורח, תלמיד חכם אחד, חשוב, צדיק וחסיד, ושאל אותי שהוא רוצה ליטול ידיים ליד המיטה בשבת. אז אמרתי לו, אין בעיה. בשבת בבוקר הוא קם, הוא נטל ידיים והכל, ואז אני רואה שהוא לוקח את המים ושופך את זה לכיור. אז אמרתי לו, תגיד לי, אתה כל כך החמרת מצד אחד, מים טלטול מוקצה. אז הוא לא ידע להגיד לי, וגם אני באותה זמן לא למדתי טוב את הנושא מספיק. צריך עיון. בקיצור, אולי היה לנו תשובה. אז הוא אמר לי, אם ככה אולי צריך להסתפק, אולי יהיה לא כדאי להחמיר ליטול ליד המיטה. אמרתי לו, צריך לחשוב על זה. אבל היום
אחרי שבדקתי את הנושא, אני אומר, למה לא? מי שמחמיר תבוא עליו ברכה, ליטול ליד המיטה, למה לא? הומרה. לא חייב מעיקר הדין, הומרה, ואחרי זה מותר. כיוון שזה רק, אדרבה, בגלל שזה רק הומרה, המים האלו כן ראויים לשימוש, הם לא אסורים בהנאה, ואז יהיה מותר לטלטל אותם, לקחת אותם, לשפוך אותם, כי הם כן ראויים. כן. עכשיו נדבר על פח אשפה. שימו לב. היום אין לנו פח אשפה מחרס. לא ראיתי דבר כזה. או מעץ. אנשים כבר לא עושים דברים, עושים מפלסטיק היום, או ממתכת. או שזה מתכת מצופה בפלסטיק, או פלסטיק מצופה במתכת, או זהו, ככה. גם זכוכית אין. זכוכית זה מותר, גם כן. אבל המציאות היא היום זה או מפלסטיק או ממתכת. עכשיו, פח אשפה כזה, הנקודה היא לא הפח, אלא מה יש בתוכו. הנקודה שאנחנו צריכים לדון עליה, אם האשפה שבתוכו תהיה אסורה בטלטול, אז ממילא הפח נחשב בסיס לדבר האסור, ואז הפח גם יהיה אסור בטלטול. אם מה שיש בתוכו מותר בטלטול, אז גם הפח יהיה מותר, זה בסיס לדבר המותר, גם הפח יהיה מותר. זאת אומרת, הפח תלוי באשפה. למרות שאתה יכול לדון, לכאורה יש כאלה שיש להם פח אשפה שהוא יפה, ככה, יקר מאוד. הוא עולה פי 10, פי 100 מהאשפה. אבל עדיין, כיוון שכל כולו נועד לשמש את האשפה, אז עדיין זה יחשב כבסיס לדבר האסור. כן? עכשיו, פה ממילא זה יהיה תלוי איזה השפעה. כמעט, אני כבר אומר לכם מראש, כמעט בכל המקרים יהיה מותר לטלטל את הפח השפעה. כמעט בכל המקרים. בואו נלך לפי הסדר. אם ההשפעה נמצאת במקום שיושבים בני אדם, וזה מסריח, אפילו לא מסריח, זה מאוס. יש שם בכל מיני דברים כבר, אשפה, מה זה? אשפה זה אשפה. יש שם קליפות, יש שם שאריות של אוכל, כל מיני דברים כבר, לא, שאריות מערבבים את הכל, שאריות של סלטים וכל כל הדברים האלו. אז מה? זה מאוס. אז זה גרף של ראי. אז אם זה במקום שיושבים בני אדם, עכשיו זה לא משנה, גם סקיות, היום יש הרבה שלא משתמשים כבר יותר בפח אשפה, לוקחים סקיות. סקיות ניילון. הסקית הזאת בפני עצמה היא מצוינת. אבל ברגע ששמת בתוכה את ההשפעה, אז שוב, השאלה היא לגבי הסקית, הטלטול של הסקית. אז אם זה מונח במקום שבני אדם אוכלים, אז מותר לטלטל את זה. למה? זה גרף של ראי. גרף של ראי. זה דבר ראשון. אם זה מונח במקום שלא... עכשיו, דרך אגב, מה זה נקרא מקום שבני אדם יושבים? חדר האוכל בוודאי. מה אם זה במטבח? אז יש פוסקים שדנים בזה, מטבח, זה נקרא מקום שבני אדם יושבים או לא. היום אנשים נמצאים במטבח יותר מאשר בחדר האוכל. שם מכינים את האוכל, שם מסדרים את האוכל. המטבח נכנסים ויוצאים שם כל הזמן, שוהים שם. אז לכן בוודאי שזה נקרא המטבח, מקום שבני אדם נמצאים בו, פח אשפה שהוא במטבח, והוא מגעיל, זאת אומרת, הוא מאוס ממש, יש בו דברים מאוסים, אז מותר לקחת את האשפה ולהוציא אותה החוצה, לזבל. עכשיו, אם זה בחוץ לארץ מקום שאין עירוב, אז כמובן אי אפשר להוציא את זה לרשות הרבים, הוא צריך לשים את זה או בבית שלו או בפינה, או אם יש לו חצר שזה רשות היחיד גמורה, לשים את זה בחצר, ככה הם עושים באמת. אבל פה בארץ ישראל שיש לנו עירוב, ומי ששמח להקל, לטלטל בעירוב, כמו שיש לנו עירוב בהודה, ודאי שיש לו על מה שיסמוך, אז אפשר להוציא את ההשפעה הזאת, לזרוק אותה למיכל הגדול שיש בחוץ, מותר לזרוק את זה. זה כשזה מאוס. אבל אם הפח אשפה הזה נמצא לא במקום שיושבים שם, לא במטבח ולא בחדר האוכל, או נגיד יותר מזה, שימו לב, אתם יודעים, אני אדבר על זה יותר בהמשך, גרף של ראי מותר לטלטל אותו
כל זמן שהוא ביד שלך, עד שתזרוק אותו. אבל נניח שזה היה כבד, וואו, שמו הרבה הרבה השפעה, סכין גדולה וזה כבד, אתה לוקח את זה, יצאת מהבית, יצאת החוצה, מקום ששם אף אחד לא יושב, ולא בחדר המדרגות שזה מקום מעבר, יצאת לחוץ, אתה עייף, הנחת את זה. מצטער מאוד, אתה לא יכול להמשיך לטלטל את זה. למה? כל ההיתר של הטלטול היה משום גרף של רעי, וגרף של רעי זה משום כבוד הבריות. ברגע שהנחת את זה, כבר אין כבוד הבריות. זה לא מקום שיושבים שם בני אדם, נגמר הסיפור, אתה חייב להשאיר את זה. אבל בואו, שימו לב, יש אבל צד כולה אחר, שלכן אני חושב שכמעט לא מצוי שיהיה אסור לטלטל פח אשפה. שימו לב, בכל פח אשפה, מה הוא מכיל? אם יש שם שאריות של סלטים, של לחם, של בוא נגיד עצמות של בקר, של עוף, הם ראויים לבעלי חיים, מצויים, תרנגולים, מצויים בימינו, נכון? ברוך השם יש הרבה תרנגולים. כלבים יש הרבה וחתולים יש הרבה. אם אתה בא לחתול, הוא לא יבקש ממך שתערוך לו את השולחן ותשים לו את זה יפה יפה בצלחת. הוא נכנס, החתול נכנס להשפעה, הוא לוקח מההשפעה. לצערנו יש מקומות שכואב הלב לראות שיש אנשים שמחפשים בהשפעה מרוב שהם עניים. נורא. כן? אז ממילא, עצם הדבר שזה ראוי לבעלי חיים, וכל שכן אם זה ראוי גם לבני האדם, ההשפעה הזאת, אז ממילא זה מותר בטלטול לגמרי. לא מדין גרף של רעי, אלא מצד שההשפעה עצמה, אפילו שזרקת את זה כבר, אתה אין דעתך להשתמש בזה, אבל עצם הדבר שזה ראוי, אתה לא יכול להמציא מוקצה, זה לא יהיה מוקצה בכלל. זה ראוי לבעלי חיים, אז זה לא מוקצה. אז ממילא, פה לפי זה יוצא, שאם לקחת את הפח השפעה החוצה, קודם כל, גם אם זה מונח לא במקום שיושבים בני אדם, יהיה מותר להוציא השפעה החוצה. אם יש בתוכו דברים שמותרים בטלטול, יהיה מותר להוציא את זה החוצה. עכשיו, אם הוצאת והנחת בדרך, גם יהיה מותר לך לקחת, אם יש בפנים דברים שהם מותרים בטלטול, אז מותר לך שוב לשאת את זה עד עד המחל הגדול, מותר לזרוק את זה. זאת אומרת כך, האפשרות היחידה שיהיה אסור לטלטל פח השפעה, זה אם יש בתוכו דברים שהם רק דברים שהם אסורים בטלטול. אם יש גם וגם, גם מותר. בסיס לדבר האסור והמותר, מותר בטלטול. אבל רק אם יש בתוכו, למשל, אכלת, כל המשפחה ישבו, נפצח גרעינים ובוטנים, ואכלו ואכלו ואכלו, זה לא ראוי לבעלי חיים, זה לא ראוי לאף אחד. אכלו כולם, לשבו, אכלו הפרסקים, ויש להם מאות גרעינים של הפרסקים, ושמו אותם בתוך שקית, זה אסור בטלטול. למה? כי זה לא ראוי לבעלי חיים, וזה לא מאוס. אם זה ערימה, זה מאוס, אבל אם זה בתוך שקית, זה לא לפניך, אז זה כבר לא מאוס. אין איזה ריח רע, זה לא גרף של רעי, זה לא מאוס בעיני היושבים כשזה בתוך שקית, אז מאלה יהיה אסור לטלטל את זה. זה האפשרות היחידה. אבל אם יש בפנים דברים מאוסים, וזה נמצא במקום שיושבים בני אדם, או אפילו אין דברים מאוסים, אבל זה ראוי לבעלי חיים, יהיה מותר לטלטל את זה. עכשיו, לפי זה יוצא לנו עוד חידוש. אתם יודעים, בגרף של רעי, שנמצא במקום שיושבים בני אדם, אז מותר להוציא את זה החוצה. עכשיו, אתה רוצה לשפוך את הלכלוך? האם מותר לי להחזיר את זה לבית, את הגרף של רעי? הגמרא אומרת שצריך דווקא לשים בתוכו מים. שיהיו מים שראויים לבהמה. אגב, המים יתירו לך להחזיר את הכלי. עכשיו, הוצא את הפח השפעה לחוץ, האם מותר לך להחזיר אותו? מותר. למה מותר להחזיר את הפח השפעה? כי פח השפעה, ברגע שרוקנת אותו,
הוא לא גרף של ראי. למה? כי הוא עשוי ממתכת או מפלסטיק. אז כיוון שהוא עשוי ממתכת או מפלסטיק, אז כל זמן שיש בתוכו את הדברים המעושיים, אז הוא גרף של ראי. ברגע שרוקנת אותו, הוא כלי. ולפי החזון איש, הוא כלי שמלאכתו להיתר. אז בוודאי שאתה לא צריך לשים בתוכו מים, אתה יכול להחזיר אותו. דווקא גרף של ראי, שהוא עשוי מחרס או מעץ, פה הצריכו חכמים שיהיה בו מים. אבל אם זה עשוי, סיר של תינוק, שהוא עושה בו צרכיו, הוצאת אותו, רוקנת אותו, עם פלסטיק, ואתה רוצה להחזיר אותו לבית, אתה לא צריך לשים בתוכו מים. למה? מכיוון שברגע שרוקנת אותו, והוא נקי, אז אין בו דין גרף של ראי. אין בו דין גרף של ראי. למה? מכיוון שאפילו מותר לקרוא קריאת שמע כנגדו. אז ממילא אתה יכול גם להחזיר אותו, זה או כלי שמלאכתו לאיסור, או כלי שמלאכתו ליתר. וכלי שמלאכתו לאיסור, כשעודו בידו, ודאי מותר להחזיר אותו. בכלל, גם אם זה עשוי מעץ או מחרס, אם זה עודו בידו, כותב המגן אברהם שלא צריך לשים מים. מותר. שעדיין בידו, עדיין יש לו את היתר של הטלטול. הוא אומר המגן אברהם, הדין של לתת בו מים, זה רק אם הנחת אותו. כן, אבל פה אני אומר, אפילו אם הניח אותו, אם זה עשוי מדברים אחרים, אז הוא כלי, הוא כלי, ואז יהיה אפשר לטלטל אותו. בוודאי שגם מסתבר כך לומר שהוא כלי שמלאכתו להיתר. משתמשים בו לתת בתוכו השפעה. אז זה כלי שמלאכתו להיתר, הוא כלי שמותר והוא ראוי לשימוש בשבת. אז לכן אין בזה שום בעיה. אז יוצא לפי כל מה שאמרתי, פח אשפה, להוציא את האשפה ולהחזיר אחר כך את הפח, מותר. אין שום בעיה, אלא אם כן כל האשפה שבתוכו, זאת אומרת כמעט כל האשפה, זאת אומרת העיקר של האשפה הוא דברים שהם לא ראויים לבעלי חיים, והם גם לא מעושים, אז יהיה אסור. אבל אם לא, בכל דרך שהיא יוצא שפח אשפה מותר. כן. עכשיו הלאה. מה יהיה הדין אם יש לי דבר שהוא לא גרף של ראי, אבל הוא עומד להיות גרף של ראי? למשל, קיץ חם, ויש לי בבית אוכל, יוצאנו אוכל, ומרוב החום, אחרי שאכלו, וזה נשאר על השולחן שעה, שעתיים, זה עומד להתקלקל. עוד שעה יתחילו להיות ממש ריח רע ממנו, וזה יתחיל להתקלקל. עכשיו, אין שום ספק, אני בטוח, שנגיד ב-12 בצהריים זה מונח, עד שעה 4-5 זה יתקלקל, ויתחיל ממש יהיה מאוס. אז כרגע זה לא מאוס, וזה עומד להיות מאוס. האם מותר לטלטל את זה כבר, מכיוון שאני בטוח שזה יהיה גרף של ראי? אז יש בזה מחלוקת האחרונים, אני מצאתי מאירי מפורש, שאומר שאפילו אם זה עומד להיות מאוס, כבר יש לו דין גרף של ראי. יש ויכוח בין הפוסקים, אתם יודעים, לטלטל בעלי חיים אסור. עכשיו, יש בעלי חיים היום, שהם בבית, הם מחנכים אותם, הם מתאפקים, הם לא עושים צרכיהם בבית, הם לוקחים אותם, מוציאים אותם מחוצה, הם עושים בחוץ. אבל יש בעלי חיים לא מחונכים, שהם עושים בבית. עכשיו אדם יש לו חתול, הוא יודע שהוא יקם שהוא יצעק לחתול שתתאפק, ולא יעשו צרכים בבית, זה לא יעזור. עכשיו הוא אומר לחתול, צאי החוצה, לא רוצה לצאת. האם מותר לו לטלטל את החתול כדי שלא יהיה גרף של ראי בבית? אז זה באמת, יש פה, לפי המאירי שאמרתי, יש פה לכאורה, אני מונע גרף של ראי, אבל פה יש בעיה אחרת, שאני מטלטל מוקצה משום גרף של ראי, וזה מחלוקת גדולה מאוד. יש הרבה פוסקים שאומרים שלטלטל מוקצה משום גרף של ראי אסור. למשל, דוגמה אני אתן לכם. אדם יש לו בחצר, יש בא כלב ועשה שם צואה. עכשיו הוא לא יכול לפנות את זה, הוא רוצה לקחת אפר ולחסות את זה. לקחת ככה כמות של אפר ואז אין בעיה.
האם זה מותר? האפר עצמו, הוא לא הכין אותו מערב שבת, אז ממילא האפר הוא מוקצה. האם מותר לי לטלטל מוקצה כדי לחסות גרף, בשום גרף של ראי? כי אני יושב שם, זה מאוס. אם אני אחסה את זה, זה לא מאוס. אז זה מחלוקת. וזה באמת ראוי להחמיר בזה. יש ראיות מכמה ראשונים שזה אסור. לא פשוט הנושא הזה. או למשל, יש פח אשפה. אשפח אשפה יש בו דברים שהם מוקצה גמור, וזה לא גרף של ראי. לא ראוי לבעלי חיים, וזה לא גרף של ראי. אז מה אמרנו קודם? שאסור לטלטל את הפח. עכשיו, אני רוצה לקחת את הפח הזה, שהוא אסור בטלטול, ולקרב אותו לשולחן, הרבה יותר קל לי להוציא את כל מה שיש על השולחן, לתוכו. אז זו אותה שאלה. מוקצה אחר משום גרף של ראי, זה מחלוקת הפוסקים. יש מביאים ראיה מהרשב"א שאוסר. יש אומרים שזה לא ראיה, זה ויכוח הנושא הזה. איך שלא יהיה, ודאי שהמחמיר תבוא על הברכה, לא לטלטל מוקצה אחר לצורך גרף של ראי. אבל כמו שאמרתי, למנוע גרף של ראי, דבר שעומד להיות, יש לך דבר שעומד להתקלקל, הוא נמצא על השולחן, הוא עומד להיות מאוס, זאת אומרת, להתקלקל הוא כבר מקולקל נגיד, אבל הוא עומד להיות מאוס עוד מעט, בגלל החום, בגלל כל מיני סיבות, אז גם עצם הדבר שאני, ודאי לי, שהוא עומד להיות מאוס, יתיר לי לטלטל אותו מעל השולחן. עכשיו, אני דיברתי קודם על לקחת את זה עד לבחוץ, ושאם מונח באמצע אסור. עכשיו פה צריך לדעת, זה דבר מאוד מצוי בכלים, אני דיברתי על זה לפני, אולי לפני שנה, כלי שמלאכתו לאיסור. למשל, פטיש. פטיש, משתמשים בו לדפוק, לתקן דברים. אני רוצה לקחת פטיש בשבת, לשבור בו אגוזים. אז זה מותר. זה נקרא טלטול הפטיש לצורך גופו. או אני רוצה לקחת סיר. סיר, למה משתמשים בו? לבשל. הוא כלי שמלאכתו לאיסור. אני רוצה לקחת סיר ולשים בתוכו פירות, עוגות. אז זה נקרא צורך גופו. מותר לי לטלטל את זה. עכשיו, אני טלטלתי את הסיר, שמתי בתוכו פירות, אז הרי אם יש בתוכו פירות, בלאו הכי מותר לי לטלטל אותו עד איפה שאני רוצה. אין שום בעיה. זה מותר בטלטול. כך נפסק בשולחן ערוך. אבל הפטיש, שברתי את האגוזים, הפטיש ביד שלי, האם אני צריך להניח אותו מיד? מותר לי לקחת אותו, נגיד, הוא נמצא במגירה בחדר השלישי. ועד שאני אגיע לחדר השלישי זה מרחק. צריך להגיד תפילת הדרך עד שאני אגיע לשם. מותר לי לטלטל אותו עד לשם. או למשל, באתי לשבת, לאכול. על הכיסא יש עט. אני רוצה לשבת על הכיסא. העט הוא כלי שמלאכתו לאיסור, נכון? השימוש שלו זה לאיסור. אז מותר לי לקחת את העט ביד, לא צריך בשינוי. מותר לי לקחת אותו ביד כדי שאני אוכל לשבת על הכיסא. העט הזה שנמצא ביד שלי, אני רוצה ללכת לחדר השלישי, לשים אותו שם, זה מותר. זה בכלים. זה בכלים. זאת אומרת, ברגע שהטלטול, שהוא בא לידי בהתר, כן? אז התירו חכמים לטלטל אותו עד למקום שאני ארצה. כמובן, לא כל היום להסתובב עם זה, ולא ללכת לשכנים עם זה, ולהחזיק את זה, לא. תניח אותו במקום שזה ראוי לו, וזהו זה. זה שולחן ערוך מפורש, זה ברור מאוד. עכשיו, יש ויכוח בין הפוסקים, מה עם שאר מוקצה, לא כלים. דבר שהוא לא כלי. אבן. בטעות הרמתי אבן, בשבת. ובא מישהו, נגיד מישהו קנאי משונה, שרוצה לזרוק אבנים בשבת. הוא לוקח את האבן, בא רב אחד ואמר לו, אדוני, איך אתה מחלל שבת? זה מוקצה. עכשיו, מה, האם מותר להגיד, לא, אני הרמתי את זה בטעות. לא, הוא חייב מיד להניח את זה מידו. זה כמעט כל הפסקים סוברים כך. חייב להניח את זה מיד מידו. כל דבר שהוא מוקצה גמור, מחמת חסרון כיס. כן, למשל, לקחתי חולצה חדשה לגמרי שמיועדת למחירה.
יש לי חנות של חולצות, וביום שבת חולצה שמיועדת למחירה, אני לקחתי אותה. אני חייב, היא מוקצה. למה? כי היא מיועדת למחירה. חוץ מדברי מאכל, כל דבר שמיועד למחירה, הוא נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. כן? או כלים, יש לי חנות של כלים, אז זה מוקצה. ברגע שהבנתי שזה מוקצה, אני חייב מיד להניח את זה. לא צריך לזרוק את זה שזה יישבר, אבל להניח את זה מיד. אין לי שום היתר לטלטל את זה עד מקום שאני ארצה. אבל מה יהיה הדין אם לקחתי דבר שהוא מוקצה גמור, אבל התחלתי לטלטל אותו בהיתר? למשל דוגמה, לקחתי כסף ביד, 5 דקות לפני השקיעה. מותר לי לקחת כסף ביד לפני שבת. אבל הייתי עומד, מדבר עם מישהו בדברי תורה, מדבר, בינתיים נהיה שבת. וזה ביד שלי. עכשיו זה בא לידי בהיתר. נכון? כשרמתי את זה, זה היה מותר. האם אני חייב להניח את זה מיד? אז יש בזה מחלוקת גדולה. יש אומרים שכל ההיתר שהתירו עד מקום שירצה, זה דווקא בכלי שיש לו ממש היתר בטלטול. אז כיוון שבא לידי בהיתר, אז התירו. מה שאין כן פה שאני לא יכול להשתמש בו שום דבר. ויש אומרים שלא, הדבר הקובע זה איך זה הגיע אליך ליד. אם זה הגיע בהיתר, אז זה בסדר. אתם יודעים שדיברתי איתכם פעם על סכין של ברית מילה. אז הסכין של ברית מילה, ודאי שהיא מותרת בטלטול לצורך המילה. אבל ברגע שהמוהל חתך, הסכין הזאת היא מוקצה מחמת חסרון כיס. נכון? היא מוקצה. האם מותר למוהל להמשיך לטלטל אותה? עכשיו, אילו המוהל היה יכול להמשיך להחזיק את זה ביד, אז היה בסדר, אבל הוא לא יכול. שום מוהל בעולם, אוי לו, אם מוהל, תראו אותו ממשיך להחזיק את הסכין ביד, תגידו שזה כנראה הוא שייך לחמאס כזה שאוהבים סכינים. מה זאת אומרת, ריבונו של עולם? זה סכנת נפשות. הוא צריך לעשות פריעה, צריך לעשות מציצה. הוא חייב להניח את זה מהיד. אחרי שהוא הניח את זה מהיד, האם מותר לו לטלטל את זה או לא? אני זוכר שהגאון הרב בן ציון אבא שאול, הוא היה מוהל, וכשהיה בריתות בשבת, ראיתי אותו כמה פעמים, הוא היה לו תיק של הברית מילה, הוא היה לוקח את זה, מניח את זה לידו ממש, ואז ברגע שהוא חתך, הוא גמר לחתוך, הוא מיד שם את הסכין מהיד שלו לתוך התיק. ובתוך התיק היה דברים שמותרים בטלטול, בסיס הדבר האסור והמותר, אז מאלה היה מותר לטלטל את זה. אבל באמת להלכה יש בזה מחלוקת גדולה, להלכה מותר הסכין הזאת גם אחרי שהוא הניח אותה, היא עדיין יש לה דין של היתר עד שהוא גומר את השימוש בה, וגומר אפילו לשטוף אותה מותר אחרי זה, כך כותב המבית, מותר אפילו לשטוף אותה לאחר מכן. אפילו שאין לו עוד ברית, אם יש לו עוד ברית ודאי שמותר, אפילו שאין לו עוד ברית, אבל בשאר מוקצה, הכלל להלכה אנחנו נוקטים, שזה תלוי אם הגיע לידו בהיתר או לא. אם זה הגיע לידו בהיתר, למשל, אני אתן לכם דוגמה פשוטה של הגיע לידו בהיתר. אכלת אפרסק, אדם לקח אפרסק, תומס אותו ביד, אוכל, האפרסק מותר להחזיק אותו בטח, נכון? הוא גמר לאכול אותו, נשאר הגרעין ביד. אין לו שום פרי, רק גרעין. הגרעין הזה הוא לא ראוי לבהמות. עכשיו הגרעין הזה הוא מוקצה מחמת גופו. האם מותר לי, אני צריך להניח את זה מיד? או מותר לי לקחת את זה עד ההשפעה? הלכה שמותר. למה? כי זה בא לידי בהיתר. עכשיו, כותבים הפוסקים, לגבי גרף של רעי לא מצינו בדברי חז"ל עד מה הגבול. אבל ההיגיון אומר שזה כמו כלי שמלאכתו לאיסור, כי זה בא לידי בהיתר. כך כותב בספר חוט שני הרב ניסים קרליץ, הוא כותב על זה שככה ההיגיון אומר, וצדק מאוד, זה דבר מאוד שכלי, שזה כיוון שזה בא לידי בהיתר. זאת אומרת, זה פה אני חוזר למה שאמרתי קודם, שאם היה לאדם גרף של רעי במקום שיושבים בני אדם, הוא לקח את זה ביד,
אז יהיה מותר לו לטלטל את זה עד הזבל בחוץ, לזרוק את זה בחוץ בזבל. אין בעיה. אבל אני אמרתי קודם, אם אדם היה לו למשל עט על הכיסא, והוא רוצה לשבת על הכיסא, הוא לקח את העט, יש אומרים שאפילו אם הוא עמד, כבר אסור לו להמשיך לטלטל אותו. זה כבר כאילו יעשה הדעת. כל שכן, אם הוא הניח את העט, גמרנו. אסור לו להמשיך. הוא לא ידע, נגיד, הוא לא ידע שהוא יכול לקחת את זה עד החדר. הוא הניח את זה, ומישהו אמר לו, למה הנחת? היית יכול לקחת את זה עד החדר. אותו אני אקח. לא, עכשיו גמרנו, הנחת. אז גם פה, בגרף של רעי, זה לא יהיה יותר מאשר כלי שמלאכתו להיתר, אם טלטלת את זה. כל זמן שזה נמצא במקום שזה מאוס בעיני בני אדם שנמצאים שם, אז זה מותר לך לטלטל. ברגע שיצאת משם, אז אם זה עוד ביד שלך, יהיה לך מותר להמשיך לטלטל עד הזבל בחוץ. אבל אם עמדת לנוח, הנחת את זה, אין לך כבר שום היתר להמשיך לטלטל, אלא אם כן, כמו שאמרתי, יש שם דברים שהם לא מוקצה בכלל, אז יהיה מותר מצד שזה ראוי לבעלי חיים. אבל אם זה לא ראוי, זה רק דברים המאוסים ממש, שכל היתר שאתה בא זה מצד גרף של רעי, אז ברגע שהנחת את זה, יהיה אסור לך להמשיך לטלטל. רבי חנניה בן הקשיא אומר,